לכולם, היום נשחק עם מיתר, והיום אני בהייפיקסל. נראה לי אני הכי טוב לך. כן, כי אני טוב בחצים. או תראו את הקיט של החרב. כן. אני טוב בתקיפה יותר. אני לוקח את הזה של התקיפה. טוב, בחרבה! איפה אתה? הרגו אותי! מה? איך? מישהו בא לתת לי מכות עם סוד נראה לי. יאללה, אמרתי לך שאני לא טוב בבריחה. רוט! מישהו יהיה רוט! לאן? אני פשוט רץ. כנס לבית. לא שרקתי אותו! הרג אותי. אני לא יכול לשחק פה! אותי הרגו ראשון! לא משחק. אותי הרגו ראשון! אני משחק בשרת ששיחקתי מקודם. וויתר את השרת הזה. יכולים לרגע שהורגים אותך. משחק בשרת הזה. אתה לא רוצה לשחק? אל תשחק. אתה מבין שההייפיקסל יותר גרוע? לא מבין! אז אתה בא? שתיים, אחת. בוז! נו, לקחו לי את כל הצ'סטים, אין לי שום דבר. לקחת את כל הצ'סטים הזבים. טובים כאילו. אני עולה למעלה, לוקח את הטיפה, לוקח את הטיפה טובה, נודי פתה. הוא לקח לי את הטיפה שאני צריך ללכת אליה. איזה זבל! לקח את הטיפה, בבקשה שהוא לא הצליח לקחת את הטיפה ויש לו להגים. ולקח את הטיפה? כי הוא לקח את הטיפה. לא, היא לא אחריי. פיו. עולה, כן, לקחו את זה פה. לקחו. היינו מה לקחו. וואו. בוא נעלה למעלה. אני אוהב די בסביבה. אני אוהב די
hope lazy, oh crazy, I'm Susie, oh crazy, I'm losing. I am nervous. אמא פאק, פאק זה היה קרוב אלינו, שמעתי אותו. אוי לא, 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 טוב, לא טוב, לא טוב, אין לי שום דבר בשביל. טוב, אין לי שום דבר בקיצור. יש לי רק ג'ייס פלייט. יש לי רק כובע מכנסיים, זה מה יש בנעליים. אני אומר מכנסיים. יש פול ארמור. באמת, איפה? למה בהאי פיקסל? האי פיקסל, זה שרק היחיד שלי טוב, יש לי בו VIP, אני יכול לקחת יותר קיטים. אם לא היה לך, לא הייתי משחק בזה, יהיה לך. חוץ מזה זה יותר כיף בגלל הקיט. מה? מה אכפת לי? קיטים עושים קלאסי. יש לי, אבל לא מתקיים לא טוב. נהרוג אותו עם היד אם אני יכול. אם אני מת, אני מת. עכשיו נראה שאני גרוע ויהרוג אותי נראה לי. נו באמת! מתתי.